היי, כאן שוב סרגי צ'אנק ובלון אימוביליאן. היום 22 ליולי 2022, ואני רוצה לדבר על המגמות בשוק הנדלן, בברלין בפרט ובגרמניה בכלל. חשוב להבין שבערך בשבועיים האחרונים, ריביות משכנתה ירדו בערך בחצי אחוז, ועדיין בממוצע אנשים משלמים בין 3.3 עד 5% במשכנתאות החדשות בחישוב שנתי, לעומת מה שהיה עוד לפני חודשיים שלושה, כאשר אנשים היו משלמים בין 1.5% עד 3.5% בשנה. אפשר להגיד שמשכנתאות גדלו, כאילו תשלום חודשי על המשכנתה גדל בערך בין 50% ל-100% מדי חודש עבור אותו סכום מימון עבור אותה דירה. לכן רבים עכשיו נאלצים לוותר על הרכישה, כי לא יכולים להרשות יותר את רכישת הדירה באותו סכום. יחד עם זאת, ביקוש לדירות קטנות עדיין גדול. לפי סטטיסטיקות שהתפרסמו אתמול, בכל הערים בגרמניה מחירים כבר ירדו ב5% עד 6%, ויחד עם זאת בברלין עדיין נשקפת עלייה זהירה במחירים של בערך 1% עד 2% בחישוב שנתי על דירות קטנות במיוחד. אני רואה עכשיו בשוק ש ביקוש לדירות קטנות לא קטן ממה שהיה קודם. תישארו איתנו, תנו לייקים, תשתפו את הידיעה, תירשמו לערוץ. תודה רבה, ביי.